שמשון הגיבור, כתבה ריקי זקן. שמשון היה גיבור מכולם. קיבל הוא כוח מיוחד שאין לכל אחד, מתת אל מהיום שנולד. אל אמו מלאך ניגש, באוזנה לחש. כי גבורת שמשון תמונה בשערותיו, ואת כולם יביס הוא בשריריו. את הסוד עליו לשמור, את שיער ראשו אסור לו לגזור. שמשון בפלישתים נלחם, שוק על ירך, ניצח את כולם. מאז יצא מתוק, אין חזק כשמשון. באו רבים, ניסו לגלות, מניין לשמשון, הכוח הגדול. והלכו חילאומת שבאו, מאומה לא יודעים, מהיכן הכוח, מניין שריריו הגדולים. שמשון שמר סודו בין הערים. הפלישתים רקמו תחבולה, שלחו אל שמשון את דלילה, שתתקרב אליו, שתהיה לו לחברה. זממו הפלישתים שיואב שמשון את דלילה, ואת סודו יגלה רק לה. ודלילה הציקה לשמשון, שאלה ושאלה שאלות המון. מניין הכוח, מדוע וכיצד, יש לך כוח שאין לאף אחד. דלילה הציקה לשמשון, הפריע לו לישון. עד אשר שמשון התעייף, שם ראשו על קר, ולדלילה סיפר על סוד שהוא שומר. שמשון לדלילה את סודו גילה, ועצם עיניו אל תוך הלילה. שמשון שקע בשינה עמוקה. ובזמן ששכב, קצצה דלילה את שערותיו. שמשון התעורר אדם אחר, שמשון לא גיבור מכולם יותר. תפסו אותו פלישתים, קשרו ידיו באזיקים, הובילו את שמשון אל בית האסורים. בדרך זעק שמשון אל אלוקים, תמות נפשי עם פלישתים. ואלוקים העניק לשמשון כוח מיוחד, רק לעוד רגע אחד. כוח מרעיד אדמה, כוח מזיז הרים, למות עם פלישתים.